שלום לכולם, הסרטון הזה בעצם יראה לנו איך קושרים את החוט הזה, את החוטים האלה, את צמידי חוטים שקונים באילת. מה שאני צריך פה, אני צריך לראות את גודל החור. במקרה הזה זה חור קטן, ולכן הסרטון הספציפי הזה יראה מה עושים עם חור קטן. אז בעצם החור הקטן הוא יותר נוח בשבילי, תכף תראו למה. מה שאני צריך לעשות זה בעצם למדוד את הצמיד. אני הייתי רוצה שהצמיד יהיה משוחרר טיפה, ולכן אני מודד ככה, ואני יודע שפחות או יותר עד איפה שאני מחזיק כרגע. במקום הזה אני צריך לעשות פה קשר, ובעצם מה שאני עושה אחר כך גוזר את העודף. חשוב שיהיה לך מולך סכין יפני או מספריים. את הקצוות של הזה עושים ככה. עדיף לא לגעת בהם כי הם די חמים בהתחלה, מי שלא רגיל. אז עושים קצת עם החלק התחתון. ובעצם זהו. לוקחים את הצמיד. אוקיי, זה הצליח. ובעצם הצורה שהיא יותר נוחה, אפשר להוריד את זה, להחזיר את זה, זה יושב יותר צמוד, פחות זז. כשהחור הוא ממש קטן זה טיפ-טיפונת יותר מאתגר להכניס את זה, אבל כמו שאתם רואים אפשרי לחלוטין. אוקיי, תודה ותצליחו.